ערב טוב לכם. להלן הכותרת המרכזית ממהדורת הבחירות לתאריך ה-24 לפברואר. שמעתם על ציפי? שמעתם על ביבי? על פרשת 1000? פרשת 2000? אבל אנחנו כאן היום כדי לדבר על אירוע שטלטל את כל המערכת הפוליטית. חברים, יש לנו איחוד. כדי להבין את גודל המעמד ואת אופי החיבור, בואו נראה מה כל אחת מהמפלגות מייצגת. שני, אלייך. אז כמו שראינו, יש לנו כאן עסק עם שתי מפלגות לא פרייריות בכלל, שהבינו שכדי לנצח את החיים האלה צריך להתאחד. נחשו איך הם קראו למפלגה שלהם. תבחרו בהם או לא, הם כבר בחרו אחד בשנייה. איזה כיף. בואו נראה תגובות ראשונות על האיחוד. כפי שראיתם, חברי הכנסת אהבו את האיחוד של הזוג המלכותי. דבר אחד שנותר לגלות הוא, היכן יוקם המטה הראשי של המפלגה? בלונדון או בישראל? אריאלה ואוריאל אוהבים אתכם. החבר'ה שם בקונטרול, שימו להם איזה שיר מרגש כדי שהאיחוד יתחבר.